שלום, לי קוראים מירי גולן, אני מנהלת המרכז הישראלי לאוריגמי ואומנית אוריגמי. הפעם אני רוצה ללמד אתכם לעשות כוכב. אפשר לעשות כוכב מ-30 חוליות, מ-12 ואפילו מ-200. החוליות באות מוכנות, זה חוליות כאלו, שבעצם הקווי קיפול בהם מסומנים. אני אסביר לכם איך אנחנו מקפלים כל חוליה, ואחר כך איך אנחנו מחברים אותם ביחד. ברגע שמבינים את הרעיון הכללי, אז מאוד קל לחבר אותם. יש לכם קודקוד ועוד קודקוד. אנחנו נקפל קודקודים נגדיים, קודקוד לקודקוד. זה כבר מסומן לכם. אתם תקפלו ותרגישו שזה מסומן. שימו לב שהפסים בפנים, אוקיי? ועכשיו, כשאני מסתכלת על העבודה, אני רואה פה משולש עם שארית בצד הלבן. אני אקח את כל השארית ואני אקפל מעל המשולש. אני אהפוך את העבודה לצד השני, ושוב אני אקפל את כל השארית מעל המשולש. זהו, פה בעצם הכנתי את החוליה. לכל חוליה יש שארית, רואים? שתי שאריות, וחתך. איך אני עושה את החיבור? אני לוקחת חוליה, שבעצם יש לה שארית וחתך פנימי, ואת השארית אני מכניסה לתוך החתך הפנימי שיש לי פה. שימו לב, זה נכנס ממש בקלות. עכשיו, מכיוון שהעבודה היא תלת-ממדית, אף פעם אני לא אחזיק אותה שטוחה, כי אני לא צריך לעשות אותה בכלל בעבודות תלת-ממדיות, מאוד חשוב להחזיק אותה בצורה תלת-ממדית. מה שאני עושה עכשיו, לוקחת את השארית, מכניסה לתוך החתך הפנימי, בצורה כזו. אני בעצם יוצרת משולש, משולש הוא בעצם אחד מהקודקודים פה, של הכוכב, אוקיי? עכשיו אני לוקחת את החוליה השלישית, תמיד הכוכב, כל משולש מורכב מ3 חוליות, ואני אכניס שוב שארית לחתך, ושארית לחתך. ואז יצרתי לי את המשולש. עכשיו אני, מכל אחד מהמשולשים שיש לי לצד המשולש הסגור, אני יוצרת עוד משולש. איך אני עושה אותו? אני לוקחת שוב חוליה, מכניסה לתוך החתך, אוקיי? וכדי לנעול את זה, אני לא אמשיך לחוליות הבאות, אני קודם אנעל. ברגע שאני שמה את החוליה השלישית, זה נועל את העבודה שלי, היא לא תתפרק לכם. אתם רואים שעכשיו היא ממש יציבה. עכשיו שוב, אני לוקחת את המשולש הבא, כן? ואני מכניסה שארית לתוך משולש, ואני אכניס את החוליה הבאה. רואים? עכשיו שימו לב, זה מאוד חשוב השלב הזה. עשיתי 1, 2, 3, 3 משולשים. אני צריכה בעצם לעשות 4 משולשים, ולכן אני אקח את השארית ואני אכניס לתוך החתך כאן. ואני אסגור את זה. כדי לסגור את זה, אתם זוכרים? אני צריכה לשים את החוליה השלישית. ועכשיו שימו לב, יש לי פה קודקוד מרכזי, זה מאוד חשוב, אם אתם רוצים לדעת איזה מין כוכב אתם עושים, הכי חשוב זה מהקודקוד, בכל קודקוד של העבודה שלכם, של הכוכב, כמה צלעות יוצאות. למשל, בכוכב הזה יוצאות 1, 2, 3, 4 צלעות. זה אומר שהכוכב הזה יהיה מ-12 חוליות. אבל בואו ניקח את הכוכב הזה. הוא עשוי מ-30 חוליות. אז מכל קודקוד יש לי 1, 2, 3, 4, 5. כל קודקוד שתיקחו פה בעבודה, יש לכם 1, 2, 3, 4, 5. אם אתם מחברים את הכוכב, אתם רואים שהוא מתעוות לכם, סימן שבקודקודים יש לכם יותר מ-4 או פחות מ-4, או פה פחות מ-5. זה תלוי איזה כוכב אתם עושים. הכוכב שאני מראה לכם כרגע, אני עושה אותו מ-12 חוליות, ולכן אני אקפיד שמכל קודקוד יוצאות לי 4 צלעות. אז יש לי 1, 2, ועכשיו אני משלימה. אני לוקחת את, שוב, מכניסה שארית לתוך התח, וגם את האחרון. שארית לחתך. הכנסתי אותם, ועכשיו נשאר לי החוליה האחרונה, אני אכניס אותה מעל, ושוב אני סופרת, יש לי 4 צלעות מהקודקוד, אני יודעת שקיפלתי בסדר, חיברתי בסדר. באחרון, אני פשוט אכניס, אתם רואים שבאחרון,
אני מקפידה לסגור את המשולשים. אני מוציאה את השארית וסוגרת. תראו איזה כוכב יפה יצא לכם.